שלום לכולם, עוד 8 ימים, האירוע של התעס. לפעמים שמסתכלים מבחוץ על אנשים שלומדים משהו מיוחד, כמו תלמוד 10 הספירות, זה נראה כאילו הם כל כך שקועים בדבר שאי אפשר לבוא איתם במגע. ואני יודע שמבחוץ, לפעמים, זה באמת נראה ככה. אבל מבפנים, כל שורש ולב התעס הולך על הרעיון של ואהבת לרעך כמוך. ללמוד איך באמת פועל העולם הרוחני, איך פועל העולם הרגשי, כדי להגיע לחיבור גדול יותר ולאהבה גדולה יותר בינינו, עם ישראל, ובינינו כל העולם. לכן, אני מזמין אתכם להצטרף לאירוע של סיום התעס, שהולך להיות בעוד 8 ימים. אתם יכולים לראות את זה כאן, עשינו אפקטים טכנולוגיים מטורפים, שתבינו שצריך להיות כאן עוד 8 ימים. כי אירוע סיום התעס זה דבר גדול וחשוב לכל בן אדם, ולא משנה, אפילו רק שמע פעם ראשונה את המונח תלמוד 10 הספירות, אני יכול לספר לכם בחוויה האישית שלי, מה שאמרתי גם ברעיון הקודם, שזה פשוט משפיע על כל הרבדים, ולכן זה לכל אחד. איך אנחנו יודעים שזה לכל אחד? כי כל התורה שאנחנו לומדים, הגמרא, התנ"ך, ההלכות, הכל פשוט יושב על הרעיונות שבאים בתלמוד 10 הספירות. ומי שרוצה הוכחה לזה, שיקרא את ההקדמה. ההקדמה היא יחסית פשוטה, אפשר לקרוא אותה, להבין אותה, שיקרא את ההקדמה וירגיש מה זה עושה לו בלב. ואם קרא יותר מההקדמה והתחיל ללמוד את התעס, כל שכן חשוב להגיע ולהצטרף לאירוע הזה, אז נתראה, אני מזכיר, עוד 8 ימים, זה הזמן להכניס ליומנים, נתראה שם.